פרק י"ב. ויהי כהכין מלכות רחבעם וחזקתו, עזב את תורת אדוני וכל ישראל עמו. ויהי בשנה החמישית למלך רחבעם, עלה שישק מלך מצרים על ירושלים, כי מעלו באדוני, ב1,200 רכב, וב60,000 פרשים, ואין מספר לעם אשר באו עמו ממצרים, לובים, סוכיים וחושים. וילכוד את ערי המצורות אשר ליהודה, ויבוא עד ירושלים. ושמעיה הנביא בא אל רחבעם, ושרי יהודה אשר נאספו אל ירושלים מפני שישק, ויאמר להם, כה אמר אדוני, אתם עזבתם אותי, ואף אני עזבתי אתכם ביד שישק. ויקנעו שרי ישראל והמלך, ויאמרו צדיק אדוני. ובראות אדוני כי נכנעו, היה דבר אדוני אל שמעיה לאמור, נכנעו לא אשחיתם, ונתתי להם כמעט לפלטה, ולא תיתח חמתי בירושלים ביד שישק. כי יהיו לו לעבדים, וידעו עבודתי ועבודת ממלכות הארצות. ויעל שישק מלך מצרים על ירושלים, ויקח את אוצרות בית אדוני, ואת אוצרות בית המלך, את הכל לקח, ויקח את מגיני הזהב אשר עשה שלמה. ויעש המלך רחבעם תחתיהם, מגיני נחושת, והפקיד על יד שרי הרצים השומרים פתח בית המלך. ויהי מדי בו המלך בית אדוני, באו הרצים ונשאום, והשיבום אל תא הרצים. ובהיכנעו שב ממנו אף אדוני, ולא להשחית לחלה, וגם ביהודה היה דברים טובים. ויתחזק המלך רחבעם בירושלים, וימלוך כבן 41 שנה רחבעם במולכו, ושבע 17 שנה מלך בירושלים, העיר אשר בחר אדוני לשום את שמו שם מכל שבטי ישראל, ושם אמו נעמה העמונית. ויעש הרע, כי לא הכין ליבו לדרוש את אדוני. ודברי רחבעם הראשונים והאחרונים, הלא הם כתובים בדברי שמעיה הנביא ועידו החוזה להתייחס, ומלחמות רחבעם וירבעם כל הימים. וישכב רחבעם עם אבותיו, ויקבר בעיר דוד, וימלוך אביה ונו תחתיו.